תכף נתחיל את האירוע של הייד פארק לוינסקי. פעם ראשונה שאנחנו עושות ועושים את זה. מאיפה הגיעת הבעיה ואתה לא מוכן לדבר, אמרנו. אתה מוזמן לבוא לדבר. תצא לי מהבית. פתאום אחרי 8 שנים הם רוצים לחכן. אנחנו נפולו לקוף. לפני המאמץ שלנו. חלפן ותפסילן. אני רוצה שתעצור. של ממשלה כלפי. אדוני, זרים או. אני כילידת שכונת נווה שנה אני יכולה להעיד שבאמת החיים פה הפכו מאוד מאוד קשים. אבל שוב, אנחנו באנו באמת לבוא ולדבר. להקשיב ולנסות ביחד לשנות את המצב. החליטו איזה 40 זרים לעשות, לשחק כדור סל בשעה 10:30 ליל שבת. זה לקח לנו 2:30 לשחק כדור סל באמצע הלילה. ואני צרחתי איזה צרחות, שקט, והם צוחקים עליי ואומרים לי, שקט את, שקט את. וההתנהגות של הגברים זה היה נורא והיום. יושבת אישה, מציעים לה 100 שקל, אני אעשה לך כיף. יש לנו גם יהודים בישראל עושים את זה, אבל מספיק לנו מה שיש. אני לא נגדם, אני לא באתי לשלוט על המדינה שלהם. אני רוצה להבין, איך אפשר לחיות ככה? תסבירו לי. זה לא פח של תל אביב, אנחנו לא פח. אני יודע בכל בית שיש פח של זבל. אני יודע בכל, יש אריתראים שלא נחמדים, יש מבקשי מקלט שלא נחמדים, יש גם תושבים שלא נחמדים, אבל אני מסתכל לצד הנחמד. הוא יהודני ואני אריתראי ואני מאמין, הוא בן אדם ואח שלי. ככה ההורים שלו גידלו. איך אתה בחזרה למדינה שלכם? שם אתה לחמוד. אני אזמין אותך גם לבית שלי. אני אזמין אותך גם לבית שלי. במקום לבנות מיליונים של דולרים, לבזבז אותו במתקן חולות, למה לא לשפר את השכונות האלה? למה? ויש כאן עניין של מביאים 10,000 שקל לסטודנטים אשכנזים שבאים מבחוץ, שהם לומדים באוניברסיטת תל אביב, כדי לגור כאן, רק בשביל שלגור כאן, ואנחנו תושבים ותיקים, אנחנו לא מקבלים כלום. אם היה לי אישור עבודה והיה לי מעמד פליט, אני מת לגור בהרצליה ביטוח. אני מת לגור שם. אני מת לגור שם. אבל אני מאמין, אני אעמוד ככה, ואני אלחם, כי אני מגיע לי מעמד פליט ואני פליט. איך מתקרבים אחד לשני? איך פותרים? למשל הייתה פה אישה שאמרה, מאוד מפריע לי שאתם משחקים כדורסל ביום שבת, זה, אני שומרת שבת. התקווה היא באמת שמבקשי המקלט ישמעו את זה ויגידו, אוקיי, אז איך אנחנו חיים פה ולא ממשיכים להפריע? כל צעד צריך לשמוע, אפילו לשמוע ברמה הפיזית של לא רק לדעת, לשמוע, להסתכל למישהו בעיניים, לשמוע, קשה לי שאתה פה. קשה. הם כרגע זה מציאות, הם נמצאים כאן ואנחנו צריכים לעשות את המקסימום על מנת שנלמד לחיות ביחד. אתם לא מגרשים מישהו שאין לו לאן ללכת. אז תפסיקו לקשקש, הם יחזרו לאריתריאה או לסודן. כן, אי אפשר לשים את כולם בדרום תל אביב. בסדר, אני לא מפחדת ממך. אנחנו כאן לא לנצח. אנחנו כאן לא לנצח, אנחנו חוזרים ואנחנו לא רוצים שבן אדם אחר יגיד לנו תלכו למדינה שלכם, אנחנו נחזור גם כאן. די, נו באמת, זה פתטי, פתטי. ויום ככה, ככה, יש פה רמקול, תבואו תדברו. בבקשה, אתה רוצה לדבר? תקראי לו. הנה, סתימת פיות. כל הדיבורים איתם לא יעזור. לא יעזור, זה פשוט אנשים האלה כל שבת באים, לוקחים אוטובוס והולכים להשתתף בחולות לחזק את המסתננים שם. זה אנשים סוררים, הם רוצים להרוס את המדינה בקיצור. הם בסלביץ הכסף, הכסף זורם מאירופה, הם מוכנים להרוס את המדינה. הם לא רוצים מדינה יהודית. עצם זה שהם הגיעו היום והם לא רוצים לקחת את, את הבמה ולא רוצים להגיד, זה חבל, כי הקול שלהם הוא לגיטימי, הקול שלהם צריך להישמע פתוח. חבל מאוד שבוחרים להפריע במקום לבוא ולדבר על מה מציק. כולנו מבקשי מקלט, זה בדיוק הנושא. כולנו מבקשי מקלט. כולנו מבקשי מקלט מכוחות דיכוי של קבוצה די קטנה
שבדרך פלא הצליחה בכל גזרה וגזרה להשליט את הטרור שלה על רוב יושבי הארץ. והחלקים השונים של יושבי הארץ, במקום לפעול מול הכוח הקטן הזה, פועלים אחד נגד השני. מבחינת הממשלה, מבחינת העירייה, יש פה כל הזמן עשייה של הפרד ומשול. לגרום לקבוצה אחת, להסתה כנגד קבוצה שנייה. לא מקדמים שום דבר כתוצאה מזה, אנחנו רואים לאן זה מוביל. זה מוביל לשנאה, זה מוביל בסופו של דבר לפשעים של אלימות. המחשבה שאנחנו לא יכולים לחכות שמישהו יבוא ויעשה את זה, אלא אנחנו, אנחנו כחברה, אנחנו מלמטה, חייבים להתחיל לעשות את זה למען עצמנו. בת כמה? 63, תהי בריאה. ואת גרה פה בשכונה כל הזמן? סבבה. אז את מכירה פה את השכונה לא רק בעשור האחרון. יופי. מתי השכונה הזאת לפני מבקשי המקלט נלקחה בחשבון על ידי מדינת ישראל? אף פעם. אף פעם.